אנחנו נפתור שאלה בגיאומטריה, עם מעגל אפשר לקרוא לזה, מתוך ספרו של בני גורן, 5 יחידות. אז המרובע ABCD הוא מלבן, הנקודה E נמצאת על הצלע DC, כך שמתקיים, זה מה שמתקיים, וזה חשוב, A בריבוע מינוס B בריבוע שווה BC. ראה בציור את הקטעים המסומנים A, B ו-C. הוכח BE מונח ל-AC. BE מונח ל-AC. BE מונח ל-AC, כלומר פה 90 מעלות. זה, BE מונח ל-AC. AC ו-BE. טוב, זה מלבן. זה מלבן, זה מלבן, זה מלבן. לפעמים יש שאלות שנתקעים בהן. מה, איך, לא מצליחים לצאת מזה. אבל אנחנו מסתכלים עליה מהסוף. זאת אומרת, אנחנו אומרים, אנחנו יודעים שזה צריך להיות 90 מעלות, ביקשו מאיתנו להוכיח, אז בואו נסתכל על זה כאילו זה 90 מעלות ונראה מה קורה. אבל בואו נתחיל רגע. למשל, אני מסמן פה זווית אלפא. אז גם זו זווית אלפא, זוויות מתחלפות בין מקבילים שוות. זו תהיה 90 מינוס אלפא, כי זו 90. אבל אין לי הרבה מה לעשות עם זה. ואז אני מנסה כל מיני דברים כאלה, וניסיתי פיתגורס. עכשיו בוא נעשה קצת סדר, פה DC, זה C ועוד B, כל הצלע, כן? C ועוד B. אני יודע שבדיעבד אני אסמן ככה בעדינות, אני יודע שזה אמור להיות 90 מעלות. אז אם זה 90 מעלות, זו אלפא, אז זו 90 מינוס אלפא. צריכה להיות סכום זוויות במשולש. נוסיף פה F. בהמשך יגדו לנו לקרוא לזה F, אז כבר נכתוב F. זו צריכה להיות 90 מינוס אלפא, זו צריכה להיות אלפא. אתם מבינים מה קורה? אני נתקעתי, לא הצלחתי לצאת מזה, אז אני מסתכל בדיעבד, זה צריכה להיות 90 מעלות, זו אלפא, זו 90 מינוס אלפא, זו צריכה להיות אלפא, ופה 90 מינוס אלפא, זו צריכה להיות 90 גם. רגע, אני רואה שיש פה, אמור להיות משולשים דומים, אם זה 90 מעלות, בגלל שזה 90 מעלות, אני רואה שהזוויות פה אמורות להיות אותו דבר, אבל אני לא יודע את זה. אבל קיבלתי רמז, על ידי התבוננות, שיש פה זוויות שוות, למשל המשולש הזה והמשולש הזה אמורים להיות דומים. כן, הוא רואה שבדיעבד יש להם אותם זוויות, אמור להיות להם אותם זוויות. אז אולי אני אראה שהם דומים בדרך אחרת, לא בעזרת זוויות, כי אין לי זוויות. אז יש לנו משפט שאנחנו לא משתמשים בו הרבה, זה צלע זווית צלע, אבל בואו תראו רגע על איזה משולשים אני אלך. אמרנו זו אמור להיות 90, נכון? אז פה 90, וזה אמרנו, אם זה 90 אז הוא אלפא. אז אני רוצה דווקא את המשולש הזה, אתם רואים? זה ADC, והמשולש הזה BFC, או BEC, לא משנה, בסדר? אחד המשולשים, עוד פעם. ADC, כי אני רואה שיש לי פה 90 ופה אלפא. ואת EBC, כי אני יודע שאמור להיות אלפא, בסדר? אמור להיות אלפא. אם אני אראה שזה אלפא, סיימתי את השאלה. בסדר? אז אני הולך חושד במשולשים האלה שהם דומים, אני אנסה להראות אותם בעזרת המשפט צלע זווית צלע. קודם כל זווית יש להם 90 ו-90, נכון? אני מדבר על משולש ADC ו-BEC. יש 90 פה ו-90 פה. הצלע הזו היא A. בסדר? תסתכלו. הצלע הזו, למי היא אמורה להיות? אמורה להיות מתאימה? לזו, נכון? שוב, זו 90, זו אמורה להיות אלפא, אני אכתוב בעדינות. זו אמורה להיות אלפא וזו אמורה להיות 90 מינוס אלפא. אנחנו לא יודעים את זה. אבל זה עושה לי סדר. זו בין ה-90 ל-90 מינוס אלפא, היא מתאימה לזו. AD אמורה להיות מתאימה ל-EC, נכון? בין ה-90? כן. אמורה להיות מתאימה. ו-BC, או יותר נכון, התחלנו מהמשולש הזה, אז DC אמורה להיות מתאימה ל-AC.
BC, DC אמורה להיות מתאימה ל-BC, אני מחק שלא ינהל לנו בראש. זה אמור להיות ככה. אם אני אוכיח שזה וזה שווים, אז יתקיים לי המשפט צלע זווית צלע. כאילו זו, חלקה זו, שווה לזו DC חלקה BC. ואז יהיה לנו צלע זווית צלע, גם פה צלע זווית צלע. בסדר? המשפט הזה שאנחנו דווקא לא משתמשים בו הכי הרבה. אבל איך אני יכול להראות ש-AD חלקה EC, AD שזה A חלקה EC שווה ל-DC חלקי זה. אתם יודעים מה? ככה. מה שאני אעשה, אני אעשה הצבא. AD, AD מה זה? זה A. EC, מה זה? זה B. DC, DC, DC זה כל זה, זה C חלקי B, או B חלקי, ועוד C. סליחה, B ועוד C. וזה BC. איפה זה BC? BC זה A. אם אני אוכיח שזה שווה לזה, אז קיבלתי את המשפט צלע, זווית צלע. איך מוכיחים דבר כזה? לפעמים אני אומר, בואו נבדוק. נבדוק האם זה שווה. וזה חוקי לעשות את זה, בסדר? נבדוק האם זה שווה. סימן שאלה. אני עושה כפל בהצלבה. יוצא לי A כפול A זה A בריבוע. שווה, סימן שאלה, ל-B כפול B ועוד C. A בריבוע שווה, סימן שאלה, B בריבוע ועוד BC. אני מעביר את B בריבוע לצד הזה, ועכשיו אני שואל את עצמי, האם זה שווה לזה? האם זה שווה לזה? כן, הנה. נתון לי ש-A בריבוע שווה, מינוס B בריבוע שווה BC בריבוע. אז זה כן מתקיים. מתקיים, ולכן ההנחה שלנו, שבדקנו האם זה שווה לזה, זה כן, ולכן זה שווה לזה. עכשיו יש מורים, גם היה באוניברסיטה ככה, מורים שמתחכמים, אומרים, אל תבוא לי מפה ותגיע לפה. אז אתה אומר לו, אין בעיה. כותבים את זה, אומרים לו, נכון, A בריבוע מינוס B בריבוע שווה ל-BC? אומר לך, נכון. ואז אתה אומר, פשוט כותבים הפוך. מותר לי להעביר לצד שני, אז הוא יגיד לך, נכון. BC פלוס B בריבוע. מותר לי להוציא גורם שותף, פשוט הולכים מהסוף להתחלה. A בריבוע שווה B, C ועוד B. כן, מותר. ואז לעשות את החלוקה, כן? לחלק ל-B, אז A בריבוע חלקי B שווה ל-C ועוד B בריבוע. מותר לחלק ב-A המורה? כן. אז אם אני מחלק ב-A, זה מצמצם, נשאר לי A חלקי B, C ועוד B חלקי A. אני עשיתי את זה במהירות, כי זה ממש מיותר. אז הנה, הוכחנו. שוב, בואו נלך לקו שלנו ולא למתחכמים. לא לזה. מה שאני מתכוון מתחכמים, תמיד אפשר לכתוב את זה מהסוף להתחלה, נכון? לזה, לחזור אחורה, לחזור אחורה, לחזור אחורה, ואז מגיעים לזה. שוב, שאלנו את עצמנו האם AD חלקי EC שווה ל-DC חלקי BC, כי אז יהיה לנו את המשפט צלע זווית צלע בדמיון משולשים. הצבנו ובדקנו. שיחקנו באגפים וקיבלנו בסוף פסוק, מה שנקרא תבנית אמת או פסוק אמת, זה. אם זה נכון, סימן שההנחה שלנו נכונה, משמע שזה שווה לזה, ולכן משולש ADC דומה למשולש BCE. אז אם הם דומים, כן, אם הם דומים, אז יש להם זוויות שוות. זה הזווית שלו אלפא, סימנו אותה, אז זה גם אלפא. בסדר? זוויות מתאימות במשולשים דומים, ועכשיו אם נסתכל למשולש BFC, זו 90 מינוס אלפא, זו אלפא, אז זו חייבת להשלים מ-180. 90 מינוס אלפא ועוד אלפא זה 90, זו חייבת להשלים מ-180, ולכן זה 90. נסמן ב-F את החיתוך של AC ו-BE, סימנו את זה כבר מראש, נסמן ב-O את אמצע AE. O זה חשוד. O, אמצע AE. O. את אמצע AE, הוכח, מה זה? הוכח שזווית, בואו נראה, הוכח שזווית. A, O, D, שווה לפעמיים זווית AFD.
AOD פעמיים AFD. AFD. טוב, אין לי את זווית AFD, אז אני נאלץ לסרטט אותה, נכון? AFD וזווית AOD. אני חייב להעביר את זה, כי מתייחסים לזוויות האלה, אז אני חייב. נקרא לזה F פה. אתם רוצים לומר שאני הוכיח שזו, AOD, היא פעמיים הזווית הזו. זה קשה חברים, בסדר? זה קשה. מנסים כל מיני דברים, זה קשה. למה זה גם קשה? כי אם כותבים שאלה שהסעיפים לא קשורים אחד לשני, אז בהחלט השאלה הופכת להיות קשה. וזה לא אופייני לשאלות של בגרות, לשאול שאלות בסעיפים שמנותקים אחד מהשני. אז סעיף א' לא תורם לנו לסעיף ב' וזה מפריע לנו, ולכן זה מקשה על השאלה. זה לא הופך את השאלה לחכמה יותר, אלא לקשה יותר, בגלל שאין קשר, אין מובנו, אין מבנה לשאלה. טוב, זה... זו פעמיים זו. למה בחרתם לקרוא לזה זה קצת מזכיר את הסעיף הקודם. זה לא מנותק לגמרי מהסעיף הקודם, אני רואה. רגע, זה קשור למרכז מעגל, אני כבר חושד פה במשהו. אמרתם, תוכיח שפה 90 מעלות, הוכחתי. זה רומז לי למרכז מעגל. רגע. המרובע, AFED, AFED, הוא בר חסימה במעגל, כלומר ניתן לחסום אותו במעגל. איך יודעים אם מרובע הוא בר חסימה במעגל? אם הסכום של הזוויות הנגדיות שלו 180 מעלות. מספיק להראות זוג אחד, כי אז אוטומטית גם השני הוא 180 מעלות. אם זו ועוד זו, הסכום שלהם 180 מעלות, אז הוא בר חסימה, ניתן לחסום אותו. אז זה 90 מעלות, כי זה מלבן, ופה, אז זה כן קשור. טעיתי, כן קשור לסעיף הקודם. אז זה פה 90 מעלות. זו ועוד זו 180, ולכן המרובע הזה, AFED, הוא בר חסימה. בר חסימה, זאת אומרת שאפשר לחסום אותו. אולי נעשה את זה פה בצד. אני אוציא אותו החוצה רגע. בסדר? הנה המעגל. AFED. AFED. שנייה רגע. הנה, אני כבר עושה את פה, ואני אסביר את זה. AFEDA. אוקיי? AFED. O זה פה. O, אמרו, זה האמצע של AE. AE הוא קוטר במעגל הזה. למה? תראו, זאת 90 מעלות, גם זאת 90 מעלות. בגלל זה הוא בר חסימה. זווית היקפית הנשענת על קוטר שווה 90 מעלות, והמשפט עובד גם הפוך. אם זווית היקפית שווה 90 מעלות, אז היא נשענת על קוטר. הנה זווית היקפית, והיא שווה 90 מעלות, היא נשענת על קוטר. אז AE זה קוטר, ואמרו לנו ש-O זה אמצע של AE. אמצע של קוטר זה מרכז המעגל. אמצע של קוטר זה מרכז המעגל. ועכשיו בואו נחזור למה שרציתם. זווית AOD, וזווית DFE, נכון? רגע, אני רק צריך... AFD, זו. אתם רואים? זו זווית מרכזית שנשענת על המתר AD. AOD היא זווית מרכזית שנשענת על המתר AD. וזו, הזווית הזו, AFD, נקה פה, זו, זווית AFD, זו, היא זווית היקפית, זווית היקפית שנשענת על AD. איזה קשר מתקיים בין זווית מרכזית וזווית היקפית שנשענות על אותו מטר או על אותה קשת? הזווית המרכזית שווה לפעמיים הזווית ההיקפית. אם זו X, זו תהיה שני X. זווית מרכזית שווה לפעמיים הזווית ההיקפית שנשענת על אותה קשת או על אותו מטר. אז הוכחנו את זה. בגימל אומרים הבא באמצעות A ו-C את OF. רוצים שנביע את OF באמצעות A ו-C. A ו-C. OF, מי זה OF? OF. OF, אני אביא רגע, הנה. זה בעצם
רדיוס במעגל, נכון? OF זה רדיוס במעגל. אז בואו נראה מה יש לי, שנראה מה אנחנו יכולים לעשות. OF זה רדיוס. DE, DE זה C. נכון? ו-A, AD זה A. אני יכול לבטא את הקוטר, תסתכלו. משולש ADE, ADE הוא משולש ישר זווית. אני מוחק את שאר הדברים. רוצים את OF. תסתכלו. ADE הוא משולש ישר זווית, זה יש לי, זה יש לי, זה C, זה A. אני יכול בעזרת פיתגורס לבטא את AE. זה AAE שווה, ניצב בריבוע, AE בריבוע, ועוד AD בריבוע ועוד DE בריבוע, שזה C בריבוע, שורש. זה הקוטר. לכמה שווה רדיוס? רדיוס שווה לחצי מהקוטר. חצי כפול הקוטר. OF זה רדיוס, ולכן הוא שווה לדבר הזה. אז שאלה הזו, מי שמתעמת איתה בהתחלה, היא נראית שאלה קשה, והיא באמת קשה כדי להבחן אותה. בעיקר מה שראינו בהתחלה. את הזוויות המשולשים הדומים. בסדר? אבל זה חלק מהאימון. אנחנו מתאמנים, יורים לכל הכיוונים, קלות, קשות, הכל ביחד. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו כבר ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי ולהתראות.